Shema Yisrael, Hashem Eloheinu, Hashem Echad. Ve'ahavta et Ein Sof Elochecha, ובכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודך. וחיו כל הדברים האלה, אשר אנוכי מצווך. היום לבביך ושיננתם בניך ודיברת בם ושיבתך בביתך ובלכתך ודרך ובשך בך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך וחיו לתותפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך.